שלום, כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי, וזה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-22 ל-29 ביוני 2019. ג'ורג'ה פה מותחת איבריה ליד המצלמה, נכון? המראה הזאת מחזירה לי את האור על הפנים מהצד של החלון, מהצד שהוא נגד החלון. אז ג'ורג'ה ואני פה דיברנו על השבוע, ורצינו קודם כל לדעת איך אתם עוברים אותו. האם אתם הרגשתם את האינטנסיביות? האם הרגשתם את האתגרים האישיים בחיים? את האחריות? את הצורך לגדול? אז מחכה לנו עוד חצי שבוע כזה, ואז דברים מתחילים להירגע ולהירפא. אני רוצה לתת לנו אופק שכבר ב-28-29 לחודש דברים מאוד נרגעים, אני לא יודע אם נרגעים זה המילה הנכונה, אבל מאוד מיטיבים, מאוד מוקלים בשמיים, מגיעים למקום של ריפוי הרבה יותר גדול, והאינטנסיביות פוחתת. אבל יש לנו עד אז עוד כמה דברים שאנחנו צריכים לעבור. קודם כל יום שבת הזה, יום שבת מצוין, פשוט להתבטאת בו קודם כל, סרטים, מצגות, ספרים, בטן גב, טבע, יצירה, רוח, דברים מצוינים ליום הזה. יום ראשון יש לנו צמידות מדויקת של וסטה ואורנוס. וסטה אחראית על האש הקדושה ואורנוס אחראי על שדרוג, על שינוי, על הליכה קדימה. הם שניהם במזל שור, אז זה בעצם נאמנות לדברים שקדושים לנו, לדברים הגבוהים, לאמת הגבוהה, בנושאי השדרוג שדרוש כרגע, בנושאים של כסף, בנושאים של שימוש במשאבים, בשימוש במזון, בשימוש בחושים שלנו, בערך העצמי שלנו, ברגלים הבריאותיים שלנו, בעבודה שלנו. חשוב להיות נאמנים לשינוי הזה כרגע. להבין ששינוי זה לא דבר קל, שאנחנו נלחמים בדפוסים שהשתרשו בנו המון שנים, אבל שנאמנות להמשך השינוי כרגע היא חשובה. כמו כן, אם בא לכם לצפות בכוכב מרקורי, כוכב חמה, במעוזו הבוהק ביותר, צאו לאחר השקיעה והביטו למערב ותראו אותו זורח. יום שני, ביום ראשון יש לנו עוד דבר, ונוס נעמדת מול יופיטר. זה משהו שאנחנו מרגישים אותו כמו ההשפעה הקודמת, לאורך ימים, לאורך השבוע הזה. צריך להיזהר לו לרצות יותר מדי מבני או בנות הזוג שלנו, לא לרצות להתענג יותר מדי בעצמנו. יכולים להרגיש שרוצים מאיתנו יותר מדי. רוצים להגיד, אנחנו יכולים להרגיש שבא לנו לשים את הרגליים למעלה וליהנות, אבל לא נותנים לנו כרגע. בין אם זה אנשים שיש לנו איתם יחסים, בין אם זה עבודה, פשוט לא מאפשר כרגע. לשים לב לצורך שלנו בעינוג עצמי בזמן הזה ובהפרזות. ביום שני, ה-24 לחודש, יש T-square די רגיש בשמיים בין יופיטר וונוס שעומדים במולות לבין הירח ונפטון בדגים. זה יום במיוחד לשים לב בו מהפרזות, זה יום במיוחד לשים לב בו לא לפעול מתוך מקום של אבל מגיע לי. וזהו, ואז יום שלישי ואילך כבר נבנה משהו הרבה יותר חיובי בשמיים, נבנה משולש אש גדול שהולך ומתחזק לאורך תחילת יולי. אנחנו נכנסים לעונת הליקויים, יש לנו ליקוי מלא בתחילת יולי. אז אנחנו נכנסים למשולש אש שמתחיל להיוונות בין חירון בטלה לג'ונו ומרקורי ומרס באריה לבין סרס בקשת. זה זמן של ריפוי דרך נתינה ודרך מאבק למען הדרך שאנחנו מאמינים בה, למען הדעות שלנו, למען השינוי והשדרוג, כפי שאמרתי קודם. צריך לשים לב קצת למאבקיות בין זכריות ונשיות ביום הזה, ביום שלישי, גם באופן כללי בחיים שלנו וגם בתוכנו, בין האגו ובין הרגש.
לא להיות גם שופטים חמורים מדי ביום רביעי ה-26 לחודש, לנסות להיות כלילים וליהנות. יש יופי של אנרגיות בשמיים. יום חמישי בערב, אחרי הצהריים, אתם יודעים מה, כבר מהבוקר, לשים לב, לא לפעול מתוך אגו גדול מדי, עניינים של כבוד יכולים להיות מוגברים, גם מרקורי עובר למזל אריה, יכול לסייע לדברים שהזכרתי הרגע. יש מעובה בין הירח למרקורי ומרס, לשים לב לרטוריקה שלנו ביום חמישי. מבחינת מערכות יחסים דווקא יום מצוין, קצת לצאת בו מהשגרה ביחד. גם יום שישי הוא כזה, להיות גמישים, ליהנות, יופי של סוף שבוע מגיע אלינו. מגיע לנו יופי של סוף שבוע שמגיע אלינו. אז גם שישי, גם שבת, פשוט ליהנות בהם. זמן של יציבות רגשית, זמן של הנאות, זמן של הרבה אנרגיה, מצוינים לפעילות גופנית. מצוינים ככה לסדר דברים בבית, לסדר דברים גם עם כסף, לעשות לנו חיים שהם יותר נוחים בסוף שבוע הזה. שיהיה לנו שבוע מצוין ומוצלח, ותודה שהייתם איתנו. לקורסים שנפתחים, אחד באמצע יולי, אחד בתחילת ספטמבר, ליצור איתי קשר, אנחנו חיפשים את המצטרפות והמצטרפים האחרונים שלנו. תודה רבה, ולהתראות.